הפסים של יויו. על לוח המודעות הכי גדול בשכונה, יויו תולה מודעה, וזו לשונה. יויו מחלק פרסים לכל מי שמראה לו פסים. כל אחד רוצה לזכות בפרס. אז מה עושים? מחפשים. השכונה מתהפכת מרוב חיפושים. מגיע ראשון הילד, אפרים. הוא מראה ליויו פסים בגרביים. אחריו מגיעה גברת קץ במרוצה ומראה ליויו פסים על חולצה. אך יוצאת הגברת, מגיעה אבירמה ומראה ליויו פסים על פיג'מה. אחריה מגיע בזמר מר שמר ומראה לו פסים על כובע מצמר. אחריו נכנס על חמור מר משיח ומראה ליויו פסים על שטיח. ובחוץ כבר מסתרך לו תור ארוך, אך מנומס. ולכל אחד יש דבר מה מפוספס. זה יוצא וזה נכנס וכל אחד זוכה בפרס. ובקצה התור צעיף פסים סורק את גברת מור. עד שיגיע תורה, היא בוודאי תספיק לגמור. כשמגיע תורו, יהושע נכנס. יויו מביט בו היטב ואומר, מצטער, לא מגיע לך פרס. איני רואה אצלך אפילו פס. אראה לך יופי של פסים אם תבוא איתי לגן החיות, אומר יהושע. ויויו מתפלא. פסים? בגן החיות? מה זה כבר יכול להיות? פתאום שומעים השניים רעש מחריש אוזניים. פסים בשמיים, מעשה ניסים. ויויו נותן לו מיד שני פרסים. יויו חוזר לו הביתה ברגל, והנה הוא רואה איש תולה דגל. ועל הדגל שני פסים, כחולים וישרים. הוא נותן לאיש פרס, כחול לבן כמובן, ושניהם מאושרים. והנה עוד איש, חוצה כביש, ומתחת לאיש מעבר חצייה. יויו נותן לו מיד שני פסים, אחד עבור הזהירות, ואחד עבור הפסים. והנה לקראתו רצה סבתא יוכבד. יויו, יויו, שלום, חיפשתיך כל היום. בוא איתי מיד לתחנת הרכבת, וארא לך המון פסים נהדרים. בעיניך תראה איכן הם מתחילים, אבל לא תוכל לראות איכן הם נגמרים. סבתא מושכת את יויו כמו קטר, ויויו נגרר ונגרר ונגרר. פתאום סבתא צופרת, ועוצרת, ויויו רואה מחזה נהדר. המון פסי רכבת, ועליהם קטר מושך קרון. יויו מנשק את סבתא ונותן לה את הפרס האחרון. מרוב פסים ומרוב פרסים יויו שלנו עייף. הוא רואה ספסל ומיד מתיישב. היה לי יום נהדר, חבל שהוא נגמר, הוא חושב. בשבוע הבא אחלק פרסים למי שיראה לי נקודות. וכשיויו קם, הוא שומע קול קורא מאחוריו. יויו, יויו, מגיע לך פרס. יש לך פסים על הטוסיק, וגם על הגב. ועוד סרטים מבית היוצר שלי, ממתינים לכם בערוץ היוטיוב שלי. קליק, ואתם שם. או חפשו בגוגל, יוטיוב. דתיה בן דור.